מוכן? אתה מוכן? לא. אתה מוכן? תסתכל מהזה. לכן כל הזמן תסתכל בחוץ. כן, זה מה שנצעק. איפה אתה? הבנתי, יוצאים היום? לא יודע, גלמרם. לא, אין לי כוח. אוקיי. סבבה? בסדר. אתה עכשיו בבית? אתה עכשיו בבית? אתה עכשיו בבית או מה? אתה בבית או מה? אני רוצה לצאת לכיוון. אני בבית וכבר אני אעשה את רוב אנחנו באים אליי. 9, 8, 7. למה? זה ממכר. כן. שומעים הכל מלמטה, שתדעו, שומעים הכל. כמו פרק בלוסט. תפסיק כבר. הפרק בלוסט. פרקים הקודמים שם. תהיה מכוון לדלת. תהיה מכוון. כולם מסתכל על הדלת. לא יודע מה זה, אני לא עושה את זה. זה מפעיל פצצה בתור. אחרי זה נחזיר את לא, זה. זה כאילו יוצא להבה? מה זה? כן, להבה יותר. מה? להבה ביונים. קונפטי כאילו? לא, הנה הוא פה. כולם מחכים. כולם ממתינים בשקט. כולם מחכים. כל הכבוד. כולם ממתינים. מה זה צריך לערוך את הוידאו הזה עם כל הזמן מת? טוב, שכל אחד יגיד אות של מישהו שמתחיל בשם שלו וחיה. עוד של מישהו שמתחיל בשם? כל הכבוד. זה היה נכשול. ומישהו שמתחיל בחיה. דקה מגיעים. דקה. 59. 60 שניות. לאחר יומיים מצאו את גופותיהם. מצאו שלדים כזה עומדים. הם הדליקו את האור. זה לא יצא! שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. כל הכבוד, עכשיו זה הזמן. כל הכבוד. איזה סקסי, מתק, סקסי מן. מתק. תעשה. מזל טוב! בסדר.
גאות רוח, יום הולדת, הנה גבבה. גדלתי כי גדלתי בשנה. לה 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 לה. אריה. קרב את הפנים לנרות. תעשה פור. פור. לריקודה, צ'אט. עכשיו כולם. קבלו את אריה זילברשטיין ודני הופמן. סנהיל ויה ג'מיל, סנהיל ויה ג'מיל, סנהיל ויה ג'מיל. L'ombelico del mondo.